היי, שלום לכם, מה שלומכם? אני שמח שהצטרפתם לסרטון מספר 2 באיך לטוס לחול בפחות מ-100 דולר ליד. לאחר סרטון המבוא שלנו, אנחנו היום ניכנס בעובי הקורה ונתחיל את המסע אל תוך נבחי הטיסה לחול. אנחנו היום נתחיל עם איך בוחרים טיסה, איך מוצאים טיסה ונצא לדרך. אוקיי, דבר ראשון שממנו אני אתחיל זה אתר שנקרא flytuti.co.il. אתם יכולים לראות אותו כאן למעלה בצד שמאל. אתם רואים? והאתר הזה שייך למישהי מאוד מאוד נחמדה. אולי ראיתם אותה גם בטלוויזיה, הייתה איזה תוכנית על טיסות הלואו קוסט, קוראים לה זוי לסרי. זה אתר שלה, והיא בעיניי הגורואית לענייני טיסות זולות לחול. אני מאוד ממליץ לכל, מעבר לסרטונים שלי, להיכנס גם לאתר שלה. הנה הוא פה למעלה, תראו את הכתובת שלו. אוקיי. יפה, גם אם תרצו, לא הספקתם, תחזרו אחורה ותראו שוב. והיא פה מסבירה בכתב, ערוב בכתב, צעד אחר צעד, איך לטוס לחול בזול. חלק גדול ממה שאני אספר לכם נמצא כאן. הכל מפורט, מוסבר בצורה נהדרת, היא עונה גם על שאלות. אם תרצו לפנות אליה במייל וגם לקבל ממנה עדכונים. שוב, ללא משוא פנים, רק הדבר הכי שאני יכול להגיד לכם שהיא מתוגמלת על ההפניות שלה, והיא אומרת את זה בראש חוצות, זה לא סודי, אז תדעו את זה. אוקיי, לאחר שהתבוננו באתר של זוהי, אנחנו נכנסים לאתר שנקרא Sky Scanner, אחד מני רבים אבל אחד מהטובים, שהוא בעצם הדרך להתחלת הגשמת החלום שלנו. ולמה? מה זה ה-Sky Scanner הזה? זה בעצם מנוע חיפוש מאוד מתקדם שמאפשר לנו להתחיל לחפש טיסה. עכשיו בואו נראה מה יש כאן. כאן אתם רואים את הפרום, אנחנו כותבים את המוצא שלנו, רושמים את ה-T, כבר מופיע לנו תל אביב, אנחנו מסמנים את תל אביב. עכשיו כאן בטור, שימו לב מה יש, אפשר לכתוב יעד ספציפי. סתם אם אנחנו רוצים ללונדון או לפריז או לווינה, או שאנחנו יכולים לבקש ממנו search everywhere. אוקיי, מה זה אומר search everywhere? בוא נראה. אנחנו רושמים everywhere. עכשיו כאן אני טיפה ארחיק שתראו את המסגרת כולה. כאן אנחנו רושמים את התאריכים, מתי אנחנו רוצים להמריא. depart זה להמריא וריטרן זה תאריך חזרה. גם כאן אפשר לעשות, אם תסתכלו, אם לחצתי על הדיפארט אז אפשר לעשות all month, כאילו לא משנה יום בחודש, ואפשר כאן לעבור את התאריכי חודשים השונים. אתם רואים? נחזור לינואר. ועוד דבר נחמד, שמתם לב, לחצתי על ה-all month, אני יכול לעשות כאן חיפוש cheapest month. מה זה אומר? חודש הכי זול בשנה. יכול למצוא לי, אז גם כאן למעלה, את ה-everywhere, לכל יעד. וגם לכל יעד את החודש הכי זול
שאפשר למצוא, אוקיי? וכמו שאמרתי, אפשר להגדיר לו באיזה חודש אנחנו רוצים לטוס. עכשיו בוא נעשה, נגיד, לבחר את האופציה של cheapest month, אוקיי? כאן אני מגדיר לו, רגע נרחיק את זה עוד פעם, כאן אני מגדיר לו כמה אנשים רוצים לטוס. אחד אדלט זה בן אדם אחד מבוגר או יותר. אם אני רוצה יותר, פשוט מגדיל את זה פה, אתם רואים? שניים, שלושה. ואם יש ילדים, גם כן, מגיל 0 עד 15, זה כאן, אתם רואים? אם אני עושה פלוס, אז סימן שיש ילד אחד, שניים וכן הלאה. כאן צריך לכתוב את הגיל של הילדים. אבל בוא נגיד שאנחנו רק מבוגרים, נחזיר את זה, נגיד מבוגר אחד, אוקיי? ואנחנו נשארים עם מבוגר אחד, סוגרים פה את החלון הזה. ועכשיו אנחנו לוחצים על ה-search flights. שוב, החיפוש הזה, זה כשאין לנו יעד מוגדר, אין לנו תאריך מוגדר, אנחנו רוצים פשוט למצוא את הטיסות הכי זולות שיש מתל אביב לאיזשהו מקום בעולם, בעיקר זה יהיה באירופה. אוקיי? בוא נלחץ על זה. עכשיו הוא מחפש. אופס, הנה הוא מצא. בוא נראה מה הוא מצא. טיפה ירחיק. הוא מצא שבחודש, שנגיד לקפריסין, כמו שאתם רואים כאן, אפשר לטוס $147. אתם רואים? אתם מאמינים? או כאן לרומניה, $67. תראו, זה יותר זול מאשר טיסות בפנים בתוך ישראל. הכי זול זה $72. וכאן לבולגריה, ללטביה, כל הטיסות האלה בפחות מ-$100 לכיוון. אוקיי? בואו נבחר נגיד סתם את רומניה, בסדר? לוחץ על רומניה. עכשיו אני מקבל את היעדים ברומניה שאפשר לטוס אליהם החל מהמחיר שנרשם שם. אז יעד אחד זה קלוז'נה פוקה, זה מתחיל מ-$67. יעד שני זה יאסי, הוא כבר ב-$70. מה יש לנו עוד? בוקרשט, $80. וכאן כבר המחירים מתחילים לעלות. עכשיו בוא נגיד נבחר את היעד הכי זול, קלוז'נה פוקה, זה דרך אגב העיר השנייה או השלישית בגודלה ברומניה אחרי בוקרשט, עיר עם אוניברסיטה מאוד מפותחת ותכלס יש מה לעשות שם שבוע ימים בלי בעיות. בוא נראה מה הוא בחר לנו ב-$67. הנה הוא חושב. עכשיו תראו מה הוא נתן לנו, מה הוא מצא. הוא מצא שבחודש מרץ 2017, אתם רואים? בואו נראה. הנה אתם רואים, יש פה ברביעי למרץ, יש ב-$62, בשביעי יש ב-$60, ב-18 יש ב-$64, אבל פה ב-28 יש ב-$44. אתם מצליחים לראות? $44 בלבד. אז בואו נגיד שנסמן את זה, אוקיי? עכשיו אנחנו צריכים הרי לחזור גם חזרה. אנחנו מחפשים בטיסה חזרה. גם כן במרץ 2017. אם ההלוך זה ב-28. זה מתי אנחנו חוזרים? יש פה ב-30, ב-$43, אבל אם אנחנו רוצים לגלוש לתוך אפריל, כלומר להאריך את השהייה שלנו, אז אנחנו מחפשים כאן, אפריל 2017. אז כאן כבר מחירים עולים. זה טריק, דרך אגב, זה טריק של החברות,
שהמחיר מחיר ההלוך לפעמים הוא יותר הוא זול, אז המחיר חזור הוא יקר. אבל הנה תראו, נגיד ב-28 זה יום שלישי עד יום חמישי, זאת אומרת 9 ימים, יש לנו פה ב-76 דולר ביחד, זה 126 דולר הלוך וחזור חבר'ה, או 78 דולר, יצא לנו 128 דולר הלוך וחזור. ובשמיני, אם אנחנו נלך עד השמיני לחודש, שזה יהיה 10 ימים נגיד, אז יש ב-49 דולר, אוקיי? אז בוא נגיד נבחר את זה, שמיני, ועכשיו אני מבקש ממנו להראות לי את הטיסות, show flights, אתם רואים? אוקיי, הבנתם? מכרתי טיסה הלוך, טיסה חזור, הטיסה הלוך היא ב-28 במרץ 2017, הטיסה חזור היא בשמיני באפריל 2017. כלומר, עוד חודשיים, שלושה מהיום. עכשיו אני עושה לו show flights. וכאן אתם רואים שהבחירה שלו זה הטיסות low cost. עכשיו אני אסביר לכם מה זה אומר. אתם זוכרים שאמרתי לכם שהחברות בפתיח, שהחברות הזולות הן חברות הלואו קוסט. זה אותן חברות שאתה יכול רק להזמין מקום בטיסה, בלי אוכל, בלי סימון מקום, בלי קרטוס, זאת אומרת אתה עושה את הקרטוס לבד. כמובן שזה אפשרי דרך אגב. בכל החברות האלה אתה יכול, בשביל מזוודה אתה משלם בנפרד, אם אתה רוצה מזוודה של 20-23 קילו אתה מזמין אותה בנפרד, אם אתה רוצה לאכול אז יש אוכל במטוס, אין ארוחות שלמות אבל יש סנדוויץ', אתה יכול לקנות סנדוויץ' ב-3 יורו לדוגמה, בסדר? אבל עדיין תראו את המחיר. אז הנה, אז כאן אנחנו כבר נכנסים לטיסה ספציפית של וויזר, זו חברה הונגרית, חברה ענקית של לואו קוסט, היא טסה מטרמינל, מהטרמינל היותר קטן בתל אביב, זה טרמינל 1, זה הטרמינל הישן, שם בדרך כלל מתרכזות הטיסות לואו קוסט, זאת אומרת שמי שמגיע לשדה תעופה, נגיד עם רכבת, אז הוא צריך לקחת שאטל פנימי, הוא יוצא מה... בית נתיבות ויש שאטל פנימי שמעביר לטרמינל 1, שם עושים את הבידוק ואת הקרטוס, ואחרי זה עוד פעם שאטל מעביר אותך לדיוטי פרי בטרמינל 3. אוקיי? לא שמתי לב כמה זמן אני כבר מדבר, אבל בואו נעצור את זה כאן ונמשיך הלאה בסרטון הבא, בסדר? נחלק את זה, לא להגיע אתכם יותר מדי בפרטים.